יש משהו בפרשה שמאוד חשוב לכל אחד מאיתנו. איך קורה שפרעו, שרואה את 10 המכות, רואה כל מה שמשה אומר לו מתקיים, הוא מתעקש כל כך. גם בקריאת ים סוף הוא רואה את המים, הוא נכנס לתוכה, מה קורה פה? האמת שהתשובה כתובה בתוך הפסוקים עצמם, וזה יעזור לנו לא לטעות באותה טעות. כתוב שכשבא אהרון פעם ראשונה יחד עם משה לפרעה, ואומר, תנו לכם מופת, משליך אהרון את המטה, והמטה הופך להיות תנין. מה עושה פרעה? ויקרא גם פרעה לחכמים ולמכשפים, ויעשו גם הם חרטומי מצרים בלעתיהם, כן. גם הם יודעים לעשות את הפטנט הזה. ואז פרעה אומר, נו, מה אתם... אתם מנסים להילחם איתי בדבר שאני מומחה בו, אני לא יודע איך עושים מטה לתנין. אבל פרעה אומר להם, זה גם אני יודע לעשות. זה לא אומר שאתם שליחי אלוקים. וכך הוא עושה במכת דם. הם גם כן עושים את אותו דבר. ויעשו כן חרטום במצרים בלעתיהם, ויחזק לב פרעה ולא שמע עליהם. וגם במכת צפרדע, ויעשו כן החרטומים בלעתיהם, ויעלו את הצפרדים על ארץ מצרים. זאת אומרת, הוא בכל פעם רוצה לומר, זה שיש לכם כישרון מדהים, זה לא אומר שאני צריך לשמוע בכולכם, גם לנו יש כישרון. אולי יש לכם כישרון טיפה יותר גדול. זה מה שקורה במכת קנים. שבים החרטומים אומרים לו, תשמע, אצבע אלוקים, זה לא הם, זה לא שמשה ואהרון עושים את זה מעצמם, זה מעשה אלוקים. אמר להם, פרעה, תקשיבו, זה שהוא יותר חכם מכם, אז הוא חרטום על, חרטום מוכשר, מחשף על, זה לא מחייב אותי לשמוע בקולו, אז אני אתמודד איתו. זאת אומרת, פרעה אומר, אני לא רואה את יד השם. זה הכל כישרון יותר גדול, אז אני אתאמץ, אני אהיה יותר מוכשר. זה כל הסיפור. זה אומר שגם אנחנו צריכים לפעמים להבין, כשאתה רואה משהו, אל תחפש את החרטום שיעשה לך אותו דבר, ולהגיד, זה משהו אנושי. תחפש את יד השם שבכל דבר. אתה רואה את השמש זורחת? אתה יכול להגיד, כן, השמש זורחת, כי זה תהליך כימי שמתרחש בתוך ליבת השמש, בגרעין השמש, ואז אתה אומר, אוקיי, אז זה משהו טבעי. אתה רואה את האור, אתה אומר, כן, זה חלקיקים, זה גלים. לא, חביבי. אתה אמור להסתכל על השמש ולומר, השם מאיר, השם מוריד את הגשם, השם מחיה, אתה מחיה את כולם. לראות שכל דבר הוא לבוש, כן, לבוש, אותה אור כסלמה, השמיים זה כמו יריעה, כמו לבוש, וכן כל המציאות כולה, מלוא כל הארץ כבודו. מהמשפט הזה אנחנו אומרים, מגיעים לגאולה, ימלוך השם לעולם, אלוהיך ציון הדור ודור. לכן פרעה הוא הפך הגאולה, הוא בכל מקום ראה רק יד אנושית. וגם הוא כנקרא ים סוף, הוא אומר כזה, משהו אנושי. והבעיה היא שעם ישראל בהמשך הדרך נסחף לאמונה הזאת. אומרים למשה ואהרון, אתם הוצאתם אותנו ממצרים. ומשה ואהרון אומרים, אנחנו, מי אנחנו? ואנחנו מה? ערב וידעתם, כי השם הוציא אתכם ממצרים. הקליפה של פרעה נדבקה גם בהם, והם במשך 40 שנה לא רואים את יד השם. עד שהם רואים את יד השם, נכנסים לארץ ישראל. וגם אנחנו בדורנו אותו דבר. אל תקשו לבבכם כמריבה, כיום עשה במדבר, אל תישארו באותו מקום שבו אתם אומרים, איפה השם? איפה השם? רק תפקח את העיניים. זה היה התפקיד של ישעיהו הנביא, לפקוח עיניים עיוורות. מי עיוור כי מבדי? להוציא ממסגר אסיר, מבית כלא יושבי חושך. להוציא את האדם מהעיוורון הפנימי שהוא לא רואה כמו פרעה. אלא להסתכל, לראות, לפתוח את העיניים ולראות. אם פרעה היה פותח את העיניים, היה חוסך מעצמו ומעמו הרבה מכות. אבל הוא לא פתח את העיניים. התוצאה הייתה מרה בשבילו ומרה בשביל עמו. אנחנו צריכים לדעת להיזהר שלא ידבק בנו מאומה, מאומה, מאומה מהפרעוניות, לצאת ממצרים, לצאת מתרבות מצרים, לצאת מחשיבה המצרית,
לפתוח את העיניים ולומר, זה אלי ואנווהו, שירת הים, זה העניין. כל טוב. Moment of Wisdom. Some brief and life-changing moments. Join us. Subscribe to Moment of Wisdom channels on YouTube, Telegram, Facebook, Instagram, and WhatsApp.